שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-14 לפברואר, יום ראשון, שבוע טוב, הירח בשור היום, שלום ג'ורג'יה, הירח בשור, כיף של הירח לפתוח איתו את השבוע, הירח מאוד נעים, אבל בשעה 2 בצהריים יש לנו 150 לשבתאי, זה זמן שבו אנחנו בעצם נקראים לעזוב כל מיני סדרים נוקשים שיש לנו עם עצמנו מאחור, חלק מהשלד שליווה אותנו צריך בעצם להישאר מאחור, ואנחנו צריכים ככה לבנות דברים חדשים בחיים ולפנות מקום בשבילהם. זה קורה בערך ב-2 בצהריים, כפי שאמרתי, ולאחר מכן בשעה 4 בצהריים יש משולש לפלוטו. המשולש הזה לפלוטו הוא אספקט מאוד חיובי ומאוד טוב, הוא יכול באמת לעזור לנו למצוא את הכוח להמשיך הלאה בחיים שלנו ולהתמודד עם כל מה שאנחנו צריכים להתמודד איתו היום. הערב יכול באמת להביא הרגשה נעימה עם משושה לחירון ומשולש ליופיטר טיפה יותר מאוחר. מה שכן, אם אתם נשארים ערים היום מאוחר בלילה, יש גם מולות למרס, שזה זמן שהוא באמת יכול להביא קונפליקטים וחיכוכים, ולא צריך להביא ריבים לא רצויים לתוך חיים שלנו. צריכים להבין שאנחנו בלילה יכולים להיות טיפה יותר עצבניים מהרגיל, אבל הערב יכול להיות מאוד נעים. אז שיפתח לנו שבוע טוב, ותודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.